איתנו אלוף במילואים עמוס גלעד, לשעבר ראש חטיבת המחקר באמ"ן, וכמובן לשעבר ראש האגף הביטחוני, מדיני במשרד הביטחון. שלום לך, אדוני. שלום. אז באמת הסדרה יכולה להיות עניין מוגמר אחרי שרק לפני שבוע היינו בהסלמה? ודאי, אין פה סתירה. החמאס הוא עוין לישראל ולעולם לא יגיע את הלסכם, והוא יחפש כל ערוץ של אלימות וטרור ופגיעה בישראל, והיד שלו בכלל להשתלט על אש"ף והרשות הפלסטינית ולהפוך את הקערה על פיה. כל אימת שהוא יחוש, כדי לעשות את זה הוא צריך לשלוט בעזה, כל אימת שהוא יחוש ששלטונו נמצא בסכנה, הוא יגיע למה שקוראים הסדרה או תהדיה או הודנה, יש כל מיני מילים לזה, שהמשמעות היא שהוא מפסיק את הפעילות, כל עוד שהוא חושש שזה יפגע בו. הוא יחדש אותה כשהוא ישתכנע שאפשר לעשות, או שישראל לא חזקה. כרגע ישראל נראית כמי שמוכנה לבצע מהלכים קשים מאוד נגד חמאס, שאתה יודע איפה הם מתחילים, אתה לא יודע איך הם מסתיימים. ישראל אבל אין לה עניין לשלוט בעזה, ולחמאס אין עניין לאבד את שלטונו בעזה, ומכאן כשיש פרצי אלימות וטרור ופגיעות, זה כשהם חשים שהם יכולים. וכשהמצרים ואחרים מסבירים להם, וישראל כמובן, בדרך עקיפה, לא ישירות, שזהו, לא מוכנים יותר, והמצב ממילא הוא גרוע שם, אז גם מוכנים כן. להסדרה. בראייתם זה הכל הפוגות, כן. לכן אין שום סתירה, זה מה שהיה בשבוע שעבר, יכול להיות כן. הסדרה. ובכל זאת אנחנו רוצים להבין, כי אנחנו כל הזמן מדברים על הסדרה, ואתה מכיר את הצדדים האלה היטב, איך תראה ההסדרה בפועל? בפועל הדבר החשוב, קודם כל לא תהיה פגיעה אלימה בתושבי ישראל, בין מה שקוראים עוטף עזה, או בין זה מקום אחר. אבל הם ימשיכו, למשל, לבצע ניסיונות לפיגועים, הם מבצעים את זה כל הזמן, אנחנו לא שומעים, כי פשוט יש לנו עדיפות מודיעין. מנהרות, אם לא יכלו, היו ממשיכים לחפור, רק אנחנו מצאנו איזה טכנולוגיה או מודיעין או שילוב שלהם למנוע את זה. הם היו מנסים לעשות פיגועים דרך הים, גם את זה הם לא יכולים, תמיד ינסו. ברגע שכרגע הם משתכנעים שישראל נמאס לה, וכרגע גם האפיפונים וגם הבלונים, והמצרים בוודאי מעוניינים בשקט, והמצרים מעוניינים גם בפיוס, והמצרים גם מעוניינים בתהליך כולל, וישראל מעוניינת שקודם כל יהיה ביטחון, אז נוצר הרקע לנוצרה תשתית להסדרה, זה לא סותר את מה שהיה לפני שבוע בראייתם. כן, אנחנו מדברים על מצרים, ואתה מכיר כמובן את המצרים היטב, ישבת על שולחנם, ורק אתמול בערוץ 10 מפרסמים שבסוף מאי נתניהו נפגש בחשאי עם הסיסי, מה המשמעות של פגישה כזאת? עצומה, כיוון שמצרים הייתה גרועת אויבותינו, ואני חושב שבתבונה לאורך השנים, קרו פה שני דברים, א', נהגנו בתבונה, ויותר חשוב מזה שהסיסי, שהוא גנרל בצבא המצרי, שהאחים המוסלמים, שהם סכנה לכל האזור, כולל ישראל, שתפסו את השלטון במצרים ותלו את יהבם פה, שהוא יכניס את האחים המוסלמים לצבא, הוא פתאום משיקולים פטריוטים הפתיע אותם, ואמר, אני מכניס אתכם לכלא, ואני אציל את מצרים מציפורתכם. ובזה הוא שינה את המציאות במזרח תיכון, כי טורקיה, שגם היא נשלטת, כיום היא נשלטת מה שמצרים הייתה בעבר, את האחים מוסלמים, כן. ואנחנו יודעים בדיוק מה הולך שם, נותרה מבודדת. אין דומה טורקיה ללא בוא. מצרים. אדוני, זה קם ונופל על מצרים, עד כמה חשיבות יש להם במגעים בתיווך הזה? קודם כל זה מתחיל מעוצמת צהל, ברגע שהם משוכנעים. וצהל יש לו פה המון הישגים. הוא מנע למשל פריצת הגדר. זה דבר רב חשיבות שהוא היה לא מבינים אותו, אבל לו הגדר הייתה נפרצת. על ידי כביכול הספסוף, זה אומר שישראל לא מסוגלת להתמודד גם עם הספסוף. רקטות, כל החומרה של העניין, רובם לא פוגעות. מנהרות ציינתי. פיגועים בישראל הם לא מצליחים. בסך הכל המאזן שלהם בראייתם הוא לא דומה למה שהם היו רוצים. כלומר, המוטיבציה שלהם קבועה והם ימשיכו, אבל זה לא דומה. עכשיו, מצרים יודעת להמחיש להם, יש לה השפעה עצומה באזור, ויש לה השפעה עצומה על עזה, ויש לה קשרים מצוינים עם ישראל. בסך הכל מצרים, כמעצמה אזורית, 96 מיליון אנשים, כולם מצרים. כשהם מסבירים, אבל הבסיס, כשהם מסבירים לחמאס הם מבינים את המועד, אבל הבסיס הוא תמיד עוצמת צד, שכולל כמובן גם את המודיעין וגם היכולות, וגם את היכולת להשתלט על עזה. כלומר, הם יודעים שאם הקבינט יורה מחר לצהל להשתלט על עזה, אז הוא ישתלט על עזה, כן. והם לא יהיו. זאת אומרת, זה הבסיס. המצרים, יש להם תפקיד חשוב מאז ומעולם, אני לפחות זאת, מסקנתי שנים ארוכות, כן. שאין להם חלופה. וככוח מייצב,
שמקיים הדברות עם ישראל, ושראש הממשלה יכול לדבר ישירות עם הנביא. סיסי, זה דבר רב חשיבות, בהתחשב בהיסטוריה שלנו עם המצרים, שהייתה עקובה מדם. ברור. האלוף במילואים עמוס גילן, תודה רבה לך ששוחחת איתנו הבוקר הזה. תודה רבה.